תקופת חגים זה לא משהו, תוסיפו לזה גם שאנחנו בעוצר, אני קורא לזה כבר עוצר, לא סגר, אני מרגיש ממש בעוצר. אז אין ברירה, צריך להמשיך ולבדוק משלוחים. והדבר שעניין אותי זה כל מיני כתבות שראיתי וגם אנשים שכתבו לי על סנדוויצ'ים. ואז אתה אומר לעצמך, מה לעזאזל הם חושבים? מי יזמין סנדוויץ' הביתה שאני יכול להכין פה סנדוויץ'? אבל מתברר ויש גם סנדוויצ'ים מושחתים. אז עשיתי ככה תחקיר, בדקתי כל מיני מקומות, הסתכלתי, התעניינתי, ובסוף החלטתי על 3 סנדוויצ'ים, 3 מקומות שונים. אחד לקחתי עם בשר, אחד עם עוף ואחד עם דש. תכירו את המשקל הדיגיטלי שלנו, כי מאוד מעניין אותי על מה אני משלם 68 שקלים, או מספרים כאלה כשמדובר בסנדוויץ' למשל עם עוף. אז אנחנו גם נשווה את המשקלים, ואני חושב שאפשר לצאת לדרך, הבטן שלי כבר מגרגרת. לקחתי מ3 מקומות שונים, Stuck in the Middle, מקום יחסית חדש, שמתמחה בעיקר עכשיו בסנדוויצ'ים מושחתים, זאת ממש ההתמחות שלו. המוסד, שיש לו גם המבורגרים, אבל גם התמחות של סנדוויצ'ים מושחתים, ומוסד מאוד מאוד ותיק, שרי הרינג, שרי ינסקי, אמא של מיכל ינסקי בשוק האיכרים בתל אביב. אז אלה 3 הסנדוויצ'ים שלקחתי, אנחנו נפרק אותם לגורמים, ננסה להבין כל אחד מה יש בו, יאללה. בואו נתחיל איתו, קוראים לו הוליווד. אולי, ממש מוגש כמו המבורגר, פה יש לנו איזה שקית הפתעה, תכף נבדוק. זה רטבים, אוקיי, זה הראשון. הגענו אל המוסד. המוסד לתפקידים מיוחדים. רעש! מה זה? טוב, יפה. לפחות הכל בקופסה אחת, קופסת ההפתעות. והגברת שרי הרינג. הכי פשוט, תראו איזה יופי. לא יודע אם יופי, אבל יש משהו יפה בפשטות. 2 חצאי בגט. או תכף נראה. כן, נראה לי בגט. תכף נבדוק. בגט זה נורא מסוכן דרך אגב. טוב, תכף נדון בכל הסכנות. טוב, בואו נתחיל עם, ברשותכם, עם הדבר היפה הזה. איזה שם זה Stuck in the Middle. יש לנו פה את כל הרטבים שלהם. ופה שקית ההפתעות. מפית. מה? קטשופ? מיונז? מגבון לך? זה מאוד חשוב אבל. עוד מיונז זה לא. 2 קיסמים. כאילו מכל הדברים האלה, זה הדבר היחידי שאני מצליח להבין, 2 קיסמים. כי מה אני צריך... גם פה יש קטשופ אבל. לא הבנתי מה הם עשו פה. רגע, סליחה. אנחנו צריכים לבדוק. לא, זה לא קטשופ. צ'ילי חריף. אז זה אני מאמר, ממש לא מיונז. זה נראה כמו שמנת, קרם פרש. או יוגורט, שמנת. טוב, זה 1000 פעמים. טוב, תראו, כשאני משלם יותר מ-60 שקלים, לא בא לי לאכול את זה עם כאלה, לא מרגיש, לא יודע. אולי אני פיינשמקר, לא מתאים לי. בטח שאני מקבל גם כאלה. סליחה, אתם רוצים, תעבדו עליי. קחו את הקטשופ, תכניסו בתוך פלסטיק, תעשו כאילו, ואני חושב שזה קטשופ אורגני עם, לא יודע מה, עם קמעין. שלום. טוב, אנחנו נבדוק. אומייגוד, פשוט רשום על זה אומייגוד. אומייגוד, פשוט שאני אוהב את זה. לויט, עוד לפני שטעמתי. יומרה הייתי אומר. טוב, הזמנתי פה עוף, אוללה. תראו מה הולך פה. מה זה? זה נראה בייקון, אבל אין שם בייקון. אתם רואים את הדבר הזה? זה פשוט נראה בייקון. טוב, זה הכל נופל לי פה. טוב, הבנתי מה מושחת בזה. שזה עמוס ב1001 דברים. טוב, אנחנו נשקול את זה עם הניירות בלית ברירה. 365 גרם עם הנייר. אנחנו עכשיו הגענו למוסד, כן? בואו נאפס, זה מאפס. זה אמרנו 365 גרם. הם שניהם דרך אגב אותו מחיר. טוב, גברת שרי. גם אותה אנחנו נמדוד כאמור עם הנייר. נו, אנחנו בהידרדרות למטה.
טוב, הגיע הזמן לראות מה קורה פה באמת, אחרי כל השקילות, חבל גם על הזמן. וואי, מה שהולך פה. יש פה כמויות מטורפות, הכל נשפך פה למטה. כל העוף. נפל לי. לא כולו. טוב, אני מדבר ואני הורס פה את הכל, אפילו האבוקדו. וואי, טוב, אתם רואים לפעמים, הוא מושחת מדי, אם הכל נופל לך זה לא מצליח, הלחמניה לא מצליחה להכיל פה את כל הדברים, מה יהיה? ביס יפה ונדבר. טוב, כמה הערות. א', כבר יש לי כתם על החולצה, שזה אחריותם כמובן, שזה הכל יתפרק לי פה ככה. אני שולח להם את זה בניקוי יבש, והם יממנו, או שלא. שוב פעם, עמוס מדי. עכשיו, מה לגבי הטעמים? אני קצת לא מבין את המשחק הזה של לקבל את כל הרטבים בחוץ. אני כן מבין שלא רוצים שזה יהיה משי אולי, אבל יש כאן רטבים בתוכו, זה כן ספוג אתם רואים, יש פה למטה, שמו כבר מיונז, שמו כל כך הרבה דברים, אז מה המשחק הזה? עכשיו, מצד אחד, אתם מביאים לי בייקון טלה, שזה לא בייקון כמובן, טלה. זה לא מזכיר אפילו בטעם בייקון, ואני מניח שמי שאוכל כשר זה גם לא מעניין אותו, אבל אולי עדיף לא לשים את זה בכלל. עכשיו, אם אתם כבר רוצים לשמור על הכשרות ומתחנפים למי שלא אוכל חזיר ולא אוכל דברים לא כשרים, אז למה אתם שולחים את זה? כאילו, אתם יודעים, שמנת, עמוס יותר מדי, זה באמת לא סתם כנראה הסנדוויץ' הכי כבד. זה הגבול בין מושחת, אבל מושחת שנעים לאכול, לבין מושחת שהוא מושחת, כי פשוט אתה לא יכול לאכול אותו מראש שזה מתפרק לך. אנחנו נמשיך למוסד לתפקידים מיוחדים. לחמניות מאוד דומות הלחמניות של שני החבר'ה האלה. זה סוג לחמניות בריאוש כזה שמזכיר המבורגר. בסנדוויץ' דווקא בא לך אולי לפעמים לחם אחר, לא בהכרח, אולי בגט. מה רע בבגט? יש פה כמות נדיבה של בשר זה נראה. אתה מקבל אונטריב בבישול ארוך שאנחנו מכירים, וזהו, יחד עם רוטב ברביקיו, זאת הפתעה אם ככה, זה נראה לי איזה קולד סלו כזה. תשמעו, זה הקולד סלו הכי עצוב שראיתי. הוא כאילו, הוא התקרש. עכשיו זה לא שתגידו לי שהזמנתי ב-12 בלילה והכינו את כל הקולד סלו בבוקר. זה הזמנתי ב-11:30 לפני הצהריים, שרק פתחו. ואם זה מהיום, תשמעו, אני לא אקח אפילו סיכון ואני לא אטעם את זה. תראו, זה יציקה אפילו שלא נופלת לי מהצלחת עם כל הזווית. לא תואם. את זה אני תואם. למרות שאני לא מבין מה זה הירוק הזה. כאן לא קיבלנו שום דבר בצד. שם קיבלנו 6 רטבים, שאוי ואבוי אם היינו מוסיפים אותם כי זה היה מתפוצץ. פה לא קיבלנו שום דבר חוץ מהדבר הזה שזה קולד סלו לא אכיל. חסר לי פה, הרי מה זה סנדוויץ'? סנדוויץ' מושחת זה לא לקחת 200 גרם של בשר שהכנת אותו בבישול ארוך, לתקוע אותו עם רוטב. לא. הרי מה זה סנדוויץ'? זה אמור להיות שכבות של דברים. אז איפה הירקות? איפה העגבניות? אתה יודע איזה יופי, הייתה הולך פה מלפפון חמוץ אפילו חסה. זה לא משהו כזה קשה. הבשר מאוד טעים וגם הרוטב, אבל אין פה גיוון, וזה רבותיי צריך לשלוח לבדיקה במשרד הבריאות. מה שאומר שאנחנו מגיעים אל הדגים. אחד הדברים הכי אהובים עליי שאני מגיע לאמסטרדם זה ללכת ולקנות הרינג. הרינג זה לא סתם הרינג. בהולנד למשל יש כמה חודשים מאוד מאוד ספציפיים שאתה רוצה לאכול שם הרינג, כי זה התקופה שההרינג נתפס, הוא לא בהולנד דרך אגב, תופסים אותו בסקנדינביה, אבל נתפס, עובר שימור מאוד מינימלי, ומיד נשלח יש מקומות כאלה, קיוסקים כאלה ממש, ויש להם גם דגל כזה, שזה אישור מיוחד, ממש כמו נגיד על יין, שיש את האישור של הפלסיון, של האזור, אותו דבר גם שם, יש אישור מיוחד שההרינג הזה הוא אכן הרינג טרי. עכשיו זה לא טרי מהיום בבוקר מהים, אבל הוא כן טרי כי הוא נעשה בתהליך מאוד מהיר, והוא ממש נתפס לא מזמן, וכאמור רוב השנה אתם אוכלים שם
הרינגים ששמרו אותם קפואים, הפשירו אותם לקראת. דרך אגב, בטעם מרגישים, אבל ממש בקטנה. אז בארץ אין בכלל את המושג הזה, כי לא נראה לי שמישהו היה מוכן לשלם במיוחד יותר כסף. גם ככה זה, כאמור, הסנדוויץ' הכי קל במשקל, והאמת שהוא גם הכי זול, ריח נהדר. טוב, כאן אני כבר רואה, זה מאוד הדאיג אותי בהתחלה, הבגט, אבל שוב פעם, מאחר והזמנתי ממש שפתחו, הבגט הזה הוא פשוט, רואים שהוא נהדר. שומעים? שמר על קריספיות בחוץ, אפשר פה לשבור את השיניים. טוב, אני רואה פה בצל, ירוק ורגיל, אני רואה פה חתיכות, דרך אגב, די קטנות של ההרינג, אבל היה רשום שיש עגבניות צהובות במשלוח, ואין פה אפילו עגבנייה אחת. מה שכן יש פה גרגירים של עגבניות צהובות. לא יודע אם זה מהעגבנייה, אני כבר משתגע. קיבלתי מוקש על ההתחלה. נכון. אני חושב שכבר הגיע הזמן לציונים, כי גמרנו את שלושתם. אני אתחיל איתה. אין ספק שהשילוב טעמים הוא נהדר, מרגישים את השמנת, ההרינג הוא איכותי מאוד. בקיצור, אני חושב שמכל הסנדוויצ'ים היא המנצחת. טוב, שרי הרינג מקבלת אצלי בלי ספק 8 במדד. היא גם הכי זולה, נכון, היא גם הכי קלה במשקל, אבל יש כאן הבנה מצוינת של טעמים, הבנה של מה היא מכינה, איך היא מכינה. במקום השני שלי אני אלך להוליווד. כאן לפחות הראו כוונות טובות, שמו באמת יותר מדי מרכיבים, הכל התפרק להם. אנחנו ניתן להם 7 במדד, כי לפחות יש פה את הרצון, המחיר שלהם זה אותו מחיר, 68 שקלים, ויש המון כמות, רק הייתי מציע להם מאוד לשפר את הדברים, ואני מזמין אותם גם לשפר, ואני אשמח פעם הבאה לעשות ביקורת מתקנת. מי שהציע במקום האחרון בגדול זה המוסד. תשמעו, סתם לקחת בשר שבישלתם בבישול ארוך, לזרוק אותו בתוך לחמניה שיש לכם גם ככה מההמבורגרים שלכם, ולזרוק שם איזה רוטב ברביקיו כל זה בעיניי זה זלזול בי, ובטח זלזול בכל סועד שלכם. בטח שאתם גם לוקחים 68 שקלים, בדיוק כמו שלקחו סטאק אין דה מידל. אז המוסד, תקשיבו טוב, אתם גם מזלזלים בנו במוצר, גם לא שמים ירקות, שום דבר, והכי נורא, הקולדסלו שלכם, תאמינו לי, פחדתי, 5.5 אתם מקבלים במדד שלי.